ההמשך יהיה ודאי נתון לנו, כלומר
אפשרי, ולאחר הצגת העניינים אפשר יהיה לשאול שאלות נוספות, קונקרטיות או כוללניות את אורי. אורי חוזר הלילה לעין המפרץ, הוא נמצא פה כדי להרצות, אבל עשר תהיה שעת גג ראשונה, ואולי ניתן לעצמנו איזושהי הערכה. אורי, בבקשה. בוא תשב פה, אלון, על ידי, כך שתוכל להגיד, כמו שיש לך, ערב טוב. מישהו אמר לי, הזכיר לי שהייתי פה במפלסים לפני הרבה מאוד שנים, שעסקתי בנושא של קליטת גלים, ופה היה כנס אזורי ששם מסרתי ממצאי המחקר אותם במפלסים האלה. אני שמח עוד פעם להיות במפלסים בנסיבות אחרות. אני רוצה להתחיל מכך שאני אספר לכם מה זה הסקר הזה, אנחנו הצענו למזכירי קיבוצים בתחילת השנה הזאת לעשות מה שאנחנו קראנו סקר מעקב חברתי. הרציונל שלנו היה כזה, בתחומים המשקיים והכלכליים, כל קיבוץ יש לו מכשירים שבהם הוא עוקב אחר איך הוא מתקדם לקראת השגת יעדיו בתחומים האלה. יש לנו את המחירים, את הענפים, את המוצרים, כל מיני קריטריונים, יש לנו דוחות של רווח והפסד ודוחות אחרים. זה אנשים שבתפקידי ניהול במשק אמורים לעשות בהם שימוש ולבדוק איפה נמצאים בכל רגע נתון של הפעילות ולתקן ככה שההתקרבות ליעד שאלת כלל או שאלת פרקטיבית תהיה ליעדה יותר. אין לנו בדרך כלל בקיבוצים מכשירים דומים בתחום החברתי. בתחום החברתי הנושא הרפקים פועלים על פי תחושות אצבע, על פי תחושות בטן, על פי אינטואיציה, על פי שיחות על מדרגות החדר אוכל, על פי מפגשים בשבילים. אין להם שום מכשיר שאיתו הם יכולים לדעת איפה נמצאים והאם מתקדמים או שמתרחקים מהיעדים שלהם רוצים להגיע. וכאן בא המכשיר הזה שאנחנו ניצענו אותו, שאלון שעכשיו רבים מאוד מהחברים יודעים על מה מדובר, שמטרתו לאסוף נתונים, בעצם עמדות חברים, תפיסות חברים, דעות של חברים, ציפיות של חברים בנושאים שונים, ובאמצעות ניתוח והשוואות, מיד נראה את השוואות, להשיג מסקנות שיעזרו לנושא התפקידים ולקיבוץ להתקדם לעבר היעדים שלו. מהדברים שאמרתי, ברור שאין כל ערך למכשיר כזה אם עושים אותו משהו שהוא חד פעמי, מעין צילום של הרגע, צילום אמצע הדרך, ושמים את זה בתוך מסגרת תלויה בקיר כלשהו. יש לזה ערך אם לוקחים אותו, והוא משמש ביטוי להיכן נמצאים, ואם מחליטים לאחר מכן לנו רוצים להגיע, לנוכח התמונה שהסקר הזה נתן, יודעים מהם המכשולים, מהם הקשיים, ולעומת זאת איפה יש כוח לעשות דברים, את הדברים שרוצים לעשות אותם, ואחרי זה אפילו מודדים ובודקים איך התקדמנו או התרחקנו או זזנו הצידה, ועל פי התוצאות אז מתקנים. זאת המטרה של הסקר. אני אומר את זה גם משום שזה חשוב לכל נושא התפקידים לדעת מה השימוש האפשרי, וגם אפילו יותר חשוב להבין שסקר איננו תרופה. כלומר, יש כאלה לפעמים בקיבוצים שמאבדים את הרציונל האמיתי של מה שסקר יכול לשמש חושבים, זאת התרופה. נעשה סקר והכל יבוא על מקום שלו. לא כך. אמרתי באיזו הזדמנות שאם זה היה המצב, אז או שהייתי מיליונר, כי אז בטח כולם היו מזמינים אותי לעשות סקרים, אבל אני מודיע לך שהייתי עושה את זה בהתנדבות, והייתי עושה את זה לכל מי שרק רוצה. לא תרופה, אבל אני בקלות כזאת יכול לעשות את זה. אז זאת לא תרופה, זה מכשיר. ואני מציע להתייחס לזה כך. כלומר, אני היום ישבתי עם חברי המזכירות, ודיברנו על ההשלכות והפירושים שצריך לתת לנתונים. עכשיו אנחנו יושבים בפורום הרבה יותר רחב, אבל זה בעצם בדיוק הצעד הראשון.
לחשוב שאחריו, אם יבואו דברים, הם יהיו אלה שלשמם נעשה בסתר. הסתר הזה, במודל הזה, נעשה עכשיו כבר במספר לא גדול, אבל גם לא קטן של קיבוצים, אנחנו למעשה מאז ינואר היינו כבר ב-12 קיבוצים נדמה לי, ויש מאוד כמה קיבוצים שהם בשדה כרגע. לפני זה עשינו בגרסה קצת אחרת, אבל קצת יותר מסובכת, ולא כל כך קל לעשות השפעות ביניהם. אנחנו כמובן, זאת גם אחת מהמוטיבציות שאנחנו נותנים הרבה מאוד מהסקרים שאנחנו עושים בקיבוצים, אבל אני חושב שגם הקיבוצים לומדים הרבה מאוד מה שקורה אצלם באמצעות הסקר, אני מקווה שכאן גם יהיה המצב מפלסי. עכשיו, אנחנו רצינו, הסקר בכל קיבוץ וגם בפלסים בנוי על שלושה רכיבים. הרכיב האחד הוא רכיב שמאפשר השוואות עם קיבוצים אחרים. וזו סדרת שאלות, נניח אולי 60% מהשאלות, שמאפשרת השוואות עם קיבוצים אחרים. וככל שנאסוף נתונים ממספר גדול יותר של קיבוצים, כמובן שהשוואות האלה תהיה לבעלות משמעות רבה יותר. החלק השני, מתייחס לשאלות שהקיבוץ מעוניין בהן באופן קונקרטי. אני אצביע על זה, פה היו כמה שאלות שעסקו בנושא של קליטה למשל, או עסקו בנושא של תפקידו ועתידו של חדר האוכל. כלומר, שאלות שמפלסים באופן קונקרטי היה מעוניין בהן, כי זה כנראה עומד על סדר היום הלאומי או הפורמלי או לא פורמלי. והחלק השלישי, קטן מאוד בדרך כלל, הוא נושאים שאנחנו במכון החקר קיבוץ מעוניינים בהם כתרומה למחקר הנמשך שלנו בנושאים שונים. לכן חלק מכם שאלה לשאלון, בטח תהה, פגש פה בשם איזו שאלה שהוא לא הבין מה פתאום שואלים אותו שאלה כזאת במסגרת מעקב אחר הקיבוץ. אז אם נפגשתם שאלות כאלה, הם בטח היו שאלות יעשו שאנחנו מעוניינים בהם ולאו דווקא הקיבוץ היה מעוניין בהם או שלאו דווקא לזה מהשפעה. טוב, הקבוצה הראשונה, כן, אולי משהו קונקרטית למבצעים, מה שאנחנו רוצים לעשות, רוצים קודם כל לקבל תמונה על הקיבוץ בנושאים שונים, בתחומים שונים של החיים שלו. רצינו לזהות האם יש תחומים שבהם הקיבוץ הוא חזק יחסית. מדוע זה חשוב? משום שאם יש לך תחום שאתה חזק בו, אתה יכול לגייס את הכוח שישנו בתחום הזה כדי לחזק תחומים אחרים. ולעומת זאת, כמובן גם לראות אם יש תחומים שיש בהם חולשה יחסית, ואז נדע, למשל, שאולי כדאי להתמודד בתחומים האלה, מצד אחד או להפך, לחכות איזה זמן עד שקיבוץ יתחזק, רק אז לגייס לזה. הנושא הבא שהתעניינו בו, כבר אמרתי, נושאים ייחודיים של הקיבוץ, הזכרתי שניים מהם. שאלה נוספת, שהיא מעניינת תמיד בכל קיבוץ, זה קיומם או אי קיומם של הבדלים בין, בין קבוצות חברים, בין נושאים שבהם בודקים, נושאים שבהם בודקים. עניין מאוד חשוב. אני כבר יכול להגיד לכם שלא מצאנו הבדלים במידת סבירות הרצון של החברים מהתחומים השונים בין קבוצות אוכלוסייה שונות. עשינו חתכים לפי כמה קבוצות אוכלוסייה, עשינו את זה לפי מין, עשינו את זה לפי קבוצות גיל, ועשינו את זה לפי לפי מוצא. מוצא לא במובן המקובל בישראל, כלומר אשכנזים או ספרדים, אלא מקור הצטרפות לקיבוץ. זאת אומרת, האם בני קיבוץ, האם מייסדים, האם הצטרפי השלמות, האם... ישנם קיבוצים שבהם אנחנו מוצאים הבדלים בין קבוצות, בין הקבוצות המובחנות האלה, וההבדלים האלה חותכים לכל האורך. כלומר, אתה יכול להצביע על כך שקבוצת גיל אחד היא מרוצה יותר מכל התחומים או מרוב התחומים, לעומת קבוצת גיל שנייה שהיא פחות מרוצה. זה עניין שאני חושב שהוא מסוכן מאוד לקיבוץ, משום שהוא יוצר חתך מעבר לכל קבוצות הגיל, או מעבר לשתי קבוצות גיל, מעבר לכל הנושאים.
ופירושו של דבר למעשה שישנם בקיבוץ הזה קבוצות אינטרס שלא חשוב במה אתה עושה, הן נמצאות בצד זה או בצד זה של המתרס. ופירושו של דבר שקיים אצלך אדם או למעשה קיים קונפליקט בין קבוצות האינטרס האלה, וקונפליקט בחברה צפופה כמו שלנו, בחברה שהיא בעצם כמו משפחה, קונפליקט שחותך לעת בעבר לכל הנושאים, הוא עניין שאי אפשר לחיות איתו, ממש כמו במשפחה. אם בעל ואישה בכל, בשום דבר לא מסכימים אחד עם השני, הם לא יכולים להמשיך להיות ביחד. וגם מקיבוץ ככה, אנחנו בעצם משפחה מורחבת בצרכים רבים. כאן במפרסים לא מצאנו הבחנה כזאת בין קבוצות אוכלוסייה, וזה של עצמו עניין מאוד חיובי, כי זה אומר זה לא אומר שכולם מסכימים על כל דבר, ישנם חילוקי דעות, אי הסכמות בהרבה מאוד נושאים, אבל הם לא חותכים מעבר לכל הנושאים ומובחנים על פי קבוצות אוכלוסייה. כלומר, אין פה מחנה א' ומחנה ב', שלא חשוב מה שמחנה א' אומר, מחנה ב' אומר את ההפך. לא חשוב מה שמחנה א' חושב, מחנה ב' חושב את ההפך. מעין אופוזיציה לפוזיציה. זה איננו בפרסים, זה אומר שמה שיעשה, הגיוס של אנשים לתוכו, ההתייחסות של אנשים לתוכו, יהיה על פי העניין, ולא על פי ההשתייכות לקבוצת אוכלוסייה הזו. אבל זה כמובן היה נושא שלנו. רצינו להתמודד או לבדוק אותו, וכמה נושאים נוספים. ואני רוצה להתחיל בכך, כי אני כבר רוצה להזהיר אתכם, לדבר שהביוגרף הזה הוא לא מצטיין במיוחד. לא הצלחתי בכל אופן לחדד את ה... בעיקר הטבלה הזאת היא מאוד קשה, כי יש פה 31 שורות עם מילים ושורות, חלק מהזוות אחרות מבוזרות. מה שאתם רואים כאן, אתם רואים כאן דירוק של התחומים שהיו בשאלון, על פי שיעורם, על פי השיעורים של האנשים אשר ציינו כי הם מרוצים, או מרוצים מאוד מכל אחד מהתחומים. והם מדורגים התחומים מאלו שזכו לשביעות הרצון הגבוהה ביותר עד אלו שזכו לשביעות הרצון הנמוכה ביותר. וכפי שאתם תראו, זה נע מ-72% לשביעות הרצון הגבוהה ביותר עד 0% בין אלה שציינו שהם מרוצים או מרוצים מאוד לשביעות הרצון הנמוכה ביותר. בסך הכל, אתם, בשביל להסתכל על זה ככה באופן, אנחנו לא נעבור על כל המספרים, זה מעבר ליכולת הטיפול של כל אחד מאיתנו. אבל אתם יכולים להסתכל על המספרים ולומר לעצמכם ככה, אם 70% בערך מהחברים, או 2/3 מהחברים, מרוצים מתחום מסוים, התחום הזה כנראה בסדר. אם פחות מ-1/3 מהחברים מרוצים מתחום מסוים, סימן שהתחום הזה דורש טיפול. וכפי שאתם רואים כאן, בהרבה מאוד תחומים, שביעות הרצון היא יחסית נמוכה. כלומר, למעשה, החל מסעיף זה ומטה, אתם רואים, מי הסעיף הזה בערך הבעיה, מי ההזדמנויות לפעילויות פנאי, סעיף 43. המספרים זה פשוט המספרים של השאלון, אנחנו רצינו לסדר את התשובות על פי השאלון, אז גלגלנו אותם עם המספרים שלהם, כך שמי שיסתכל על השאלון יוכל למצוא בקלות איפה השאלה. הנומר זה 134. חברים ומועמדים, ויש לכם בסטטוס שנקרא בני משק, אז זה ה-11 הנוספים שהם בני משק. שזה
שיעור התשובה הוא בסדר, זה כ-65% מהשאלונים שהופצו, אני מבין, ואנחנו בעצם לא מצפים אף פעם שיהיה, כלומר ככה, אם עונים 85% זה סימן שכל אחד עלה, כי 15% הם או חולים או במילואים או בחופש או בחוץ לארץ או משהו קרה להם שלא יכול לענות בתקופת הזמן שניתנה לזה. למעשה יש לנו קיבוץ אחד סך כל שנה, עונים בו 83%, וזה כנראה הכי הרבה שאפשר לצפות. 65% זה יפה מאוד, זה אומר שאם אפילו נניח ה-20% הנוספים הם מוטים, כלומר, לו הם היו משיבים, הם היו משיבים כולם תשובה קיצונית בכיוון אחר מאשר היתר, הם עדיין לא יכולים לשנות את הממוצע באופן מאוד משמעותי. עכשיו שאני חושב שכאן תתייחס לנתונים האלה כמשכים את העמדות של הציבור בפרצים. ובכן, כפי שאתם רואים, בהרבה מאוד תחומים שיעור המשיבים הוא המרוצים הוא מתחת ל-33% החל מפה ומטה, כי אין דבר זה גיליות הפנאי. וזה כמובן אומר שראוי ורצוי להתמודד עם הנושאים האלה. אתם תראו אחר כך, אני אראה לכם השוואה עם כמה קיבוצים ששם כבר יש לנו נתונים מסוכמים, ואתם תראו שברוב התחומים מפלסים איננו מהמצטיינים להפך, אלא נמצא ברמה נמוכה יחסית. זה אומר שיש הרבה מה לעשות. מה שאתם יכולים כבר כאן לראות, זוהי השוואה לממוצעים של הדקה. במקביל לסקרים שאנחנו עושים, אגב, מאחורי הדלתות שומעים אותי? אני יודע שאתם לא רואים מה שעל המסך. גם פה מבינים לא רואים. אבל אנחנו לא רואים. מה שאתם רואים כאן, יש פה בכמה תחומים אנחנו יכולים להשוות את התשובות במפלסים לתשובות שניתנו על ידי מדגם מייצג של התק"ם. אנחנו במכון החקר הקיבוץ עושים מדי שנה סקר עמדות בנושאים שונים של התנועה הקיבוצית, תק"ם בקיבוץ ארצי, וחלק מהשאלות הן שאלות ש... גם אנחנו השתמשנו מהם בסקר במפלסים, ולכן ישנה אפשרות להשוואה. ואתם רואים שלמשל כאן, שביעות הרצון מעבודתך, 70% מהחברים במפלסים אומרים שהם מרוצים ומרוצים מאוד, 82% מהתק"ם. או למשל כאן, מעמידת שביעות הרצון מעמידה בה מתאימים החיים בקיבוצך לשאיפותך ויכולתך, 24% מחברי מפלסים, 170 מפלסים אמרו כך, עמד 60% בתק"ם, או מידת ההשפעה שיש לך להתרחש בכיוון 17% מפלסים, עמד 32% מתק"ם וכך הלאה. כלומר, זה נותן לנו שוב פעם איזושהי אינדיקציה איפה קיבוץ מפלסים נמצא בתחומים השונים. אנחנו לקחנו את הנתונים האלה מהתחומים השונים וגם ניסינו לנתח אותם על פי ביקשנו לראות את התחומים על פי עולמות התוכן שלהם, משום שעולמות התוכן הם העולמות שאליהם מתייחסים המוסדות, שאליהם הגופים השונים שאחראים מקיבוץ מטפלים בהם. וחילקנו את זה לפי עולמות תוכן שונים, למשל התחום הכלכלי וביטויים של רמת חיים, כפי שאתם יודעים, מפלסים נמצא במצב כלכלי לא כל כך טוב יחסית לקיבוצים אחרים, וזה כמובן בא לידי ביטוי גם בשאלון, כלומר חברים יודעים שמפלסים נמצא בקשיים כלכליים, למרות שלהצעתי גיליתי שרמת הדיור במפלסים היא גבוהה יחסית לקיבוצים אחרים. שאמר לי פעם איזה קיבוץ שהיה שם דבר דומה, אומר, שמע, זה לא סימן כל כך טוב, סימן שהתפנו הרבה דירות. אז אני לא יודע מה הסיבה לכמה מפלסים, או שפנו דירות מתאימות, או שהתפנו, בכל אופן המצב
בצריכה הציבורית, שזה הסתכלנו על תחומים שונים, למשל ההשתלמות או למשל שירותי הבריאות, אלה תחומים שהם נמצאים במצב יחסית חיובי. 57% מהחברים מרוצים מהסיפור של צורכי ההשתלמות שלהם, 65% מרוצים מהתפקוד של המרפאה למשל. לעומת זאת ישנם כמה תחומים שהם ברמה נמוכה יחסית, כמו למשל הצריכה, שיטות הצריכה, רמת הצריכה, רמת השירותים, רמת שירותי הצריכה, וגם חיי התרבות בקיבוץ. בתחום של, אני לא אעבור את כל התחומים, אני ככה אקרוא את זה, בתחום של שימור ערכי הקיבוץ, אנחנו שאלנו סדרת שאלות שמתייחסת לשימור ערכי הקיבוץ, כמו שיתוף, כמו שוויון, כמו מידת ההשפעה שיש לחברים על מה שקורה בקיבוץ, השתתפותם בתהליכי קבלת החלטות, כלומר במידת הדמוקרטיה. כאן התמונה היא לא כל כך חיובית, שביעות הרצון היא נמוכה, היא בעצם מ-17% ומטה. וזה אומר שזה אחד מהתחומים שוודאי אתם תרצו להתמודד איתו. והתחום האחר שהוא ברמה נמוכה, אלו הם העמדות כלפי הנהגת הקיבוץ. כלומר, בסך הכל ההתייחסות או מידת שביעות הרצון מתפקוד הנהגת הקיבוץ היא ברמה נמוכה יחסית. והשאלה היא כיצד תפרש את זה. אני אציע לכם פירוש שאני רואה בנתונים האלה. פירוש האחד הוא שהנהגת הקיבוץ לא עושה את מה שהיא צריכה לעשות לטובת החברים. וזה כנראה איננו הפירוש הנכון, אם כי אני מציע להעמיד את זה לדיון בשלב של הדיון או לדיון. וזאת אני אומר על סמך העובדה שכאשר החברים נשאלים עד כמה מוסדות הקיבוץ מטפלים בצורכיהם הייחודיים, הרמה של התשובה היא בינונית, כלומר קצת פחות בינונית, אבל באופן סביר. כלומר, זה לא שהחברים יש שם טענות לטיפול שמקבלים במוסדות הקיבוץ. למה יש טענות? יש טענות לכך ש... למשל, בניסוח שנתנו, שנושא התפקידים, או אין... יש שביעות רצון נמוכה מהמידה בה מוליכים נושאי תפקידים לכיוון ברור. אז לא שאלנו, מובילים לכיוון א' או לכיוון ב', מובילים לכיוון כלשהו. והתשובה כאן הייתה מאוד נמוכה. ואותו דבר לגבי נושא התפקידים, שאלות דומות לגבי נושא התפקידים הממוקדים יותר, חברתיים או משקיים. ואני מפרש את הממצא הזה כאומר שהחברים בעצם אומרים, לא ברור לנו לאן הקיבוץ הולך. ולא ברור לנו לאן הקיבוץ הולך, הטענה שלנו היא כלפי הנהגתו. כלומר, מי שאחראי בקיבוץ לכך שלקיבוץ יהיה ברור לאן הולכים, שיהיה כיוון שאליו ידוע שרוצים לחתור, זוהי ההנהגה הנבחרת של הקיבוץ. לא בגלל שהיא אשמה, אלא בגלל שאין פשוט שום גוף אחר שיכול למלא את הפונקציה הזאת. רק ההנהגה הנבחרת, במקרה הזה זה המזכירות בדרך כלל בקיבוץ. ואם ההנהגה הנבחרת איננה שמה את הנושא הזה כנושא מרכזי בפעילותה, כלומר נושא שמגדירים את הכיוון ומגייסים את הקיבוץ ללכת לכיוון הגשמתו, אז לקיבוץ יש טענה. יש טענה משום שאז האווירה היא אווירה של אנומיה. ואני חושב שמה שאנחנו רואים בנתונים זה בדיוק הביטוי של תחושת האנומיה. ומכאן כמובן המסקנה הנחרצת בעיניי, שהדבר הראשוני שעומד על סדר היום, שהמוסדות המרכזיים של הקיבוץ יכוונו את מאמציהם ומשאביהם לקביעת כיוון והולכת הקיבוץ. זה יחד עם הקיבוץ כולו. אתה לא יודע כמה דברים האלה נעשו או נעשו או נעשים בזמן האחרון, אבל אין לי ספק ש... אין לי ספק זה קצת חזק מדי. אני חש שזהו הנושא שבו צריך לעשות. תחום אחר ששאלנו לגביו שאלות, גם בסדרה של שביעות הרצון וגם בהקשרים אחרים, היה תחום העבודה. תראו,
אתם ראיתם כאן שאלה אחת ששואלת על המידה של שביעות הרצון מעבודה. היא אומנם נמוכה יותר משביעות הרצון הממוצעת בתק"ם, אבל היא גבוהה באופן אבסולוטי, כלומר למעלה משני שליש מהחברים מרוצים במקום עבודתם. אבל שאלנו גם סדרת שאלות אחרות, ובאופן עקרוני אפשר לומר שזהו התחום החזק יחסית של קיבוץ מפלסי. כלומר, גם מערכת היחסים בין החברים וצוותי העבודה, גם המידה שבה חברים מבטאים מוטיבציה בתחום העבודה, גם מערכת היחסים בין חברים לבין נושאי תפקידים בתחום העבודה, גם המידה שבה אדם מזדהה עם מקום עבודתו. למשל, כאשר שאלנו את החברים האם נכון או לא נכון הביטוי העבודה זה אני, אז נדמה לי ש80% מהחברים אומרים שזה נכון. אבל כאשר ביקשנו להגיד האם הקיבוץ זה אני, לכך אמרו רק 50% שזה נכון. כלומר, יש איזשהו פער בין איך שהחברים מתייחסים לצוות העבודה שלהם ולמקום העבודה שלהם, ואיך שהם מתייחסים לקיבוץ ולחברים בקיבוץ. וזה מביא אותי לרעיון שכל החלטה שתכוון לפעולות שאמורות להוציא את הקיבוץ מהמקום שבו הוא נמצא ולהצעיד אותו קדימה אל עבר תוצאות טובות יותר, ראוי ורצוי שיעשה שימוש בצוותי העבודה כיחידה הבסיסית לטיפול בנושא הזה. ואני שמעתי מקלרה שבעצם כבר מחר אתם מתחילים בכיוון הזה מבלי שידעה על מה ש... שמצא בסתר, כי הסתר זה הגיע רק מתי הגיע? לשלושה ימים, התוצאות שלו, שבמרתון אתם תשימו דגש על מפגשים שהם קשורים לצוותי העבודה. אני מציע לחשוב על דרכים רבות נוספות כיצד צוותי העבודה יהפכו לאבן הפינה שעליה ייבנו הדברים בעתיד. יש חשיבות רבה לראות באילו תחומים הקיבוץ חזק, באילו תחומים הקיבוץ חלש יותר. אבל למה? כי אנחנו יכולים להסתכל על תחום שהוא חלש ולהגיד זה לא בסדר. אנחנו רוצים שפה נעשה מאמץ ונתחזק. אבל לפעמים אנחנו רוצים גם לדעת באופן אנליטי מה מהתחומים האלה, משפיע יותר על הזיקה הכללית לחיי קיבוץ, על המחויבות הכללית לחיי קיבוץ, על הרצון הכללי להיות ולחיות בקיבוץ. יש תחומים שהם, אדם יכול להיות מרוצה בהם או לא מרוצה בהם, אבל אין להם כל השלכה לנושא החיים הקיבוציים. יש תחומים שאדם יכול להיות גם כמרוצה או לא מרוצה, ויש להם השלכה לחיי קיבוץ. מי שמרוצה יש לו זיקה חיובית, מי שפחות רוצה, יש לו זיקה פחות חיובית. ונחזור על הכוונה שקודם ראינו. ותראו שיש פה כמה תוכניות. כמה שזה לא חד, יש שפיים שזה עוד פחות חד. ובכן, אתם יכולים לראות פה כמה תוכניות. התוכניות האלה מציינות את אותם נושאים שגילינו שלהם יש השפעה או השלכה חזקה יותר על הזיקה לקיבוץ, ומיד אתם תראו בפרק הבא של הצגת הנתונים שלי למה הכוונה כאשר מדובר על זיקה לקיבוץ. אתם יכולים לראות שהתחומים שהם בעלי חשיבות יחסית זה תחושת השייכות והרגשת הבית מצד אחד, אחר כך האפשרות לעשות שימוש ביכולתך, בקשריך, ביכולתך בחיי הקיבוץ, אחר כך עמידה במתאימים החיים בקיבוצך לשכפת עולם כשלך, ואחר כך יש פה עוד שני תחומים שהם עמידה שבה מגשימים בקיבוצך אידיאלים חברתיים פה, ועמידה שלך חוץ מרוצים או מרוצים מאוד, ומשיטות הצריכה הנהוגות בקיבוצך שגם כן שיעור המרוצים הוא נמוך מאוד. הממצאים האלה מלמדים שפעולה בהם תשפר את הזיקה הכללית או ההתייחסות הכללית לחיי הקיבוץ. ואני חוזר כאן לנושא שהצבעתי עליו קודם, עניין המנהיגות. המנהיגות במובנים רבים
היא האמצעי שאיתו אפשר להפעיל את התיבות והשגת היעדים בתחומים האלה והיעדים הרחוקים יותר בסופו של דבר שתקרא לזה. קבוצת הנושאים הבאה שרוצים לעסוק בה היא מה שאני קראתי לפני רגע, הזיקה לחיי הקיבוץ. הזיקה לחיי קיבוץ זה מין שם כולל כזה שהמצאנו בעבר, שמדבר על ביטויים שונים של תחושת מחויבות, הזדהות ורצון לחיות בקיבוץ. ואני רוצה להראות לכם כאן את התפלגות התשובות לשאלות האלה, לפי כאן דווקא היו הבדלים בין הגילים. כשאתם תראו... זה, אפשר קצת לראות יותר קרוב טוב. אני אקריא כמה, פה זה מעט שאלות, אז אני אקריא לכם את השאלות, את הבת האלה שלא יכולים לראות. כן, השאלה הראשונה היא, עד כמה האדם מרוצה מחייו בקיבוץ? אתם יכולים לראות 20% מרוצים מחייהם בקיבוץ. זה שיעור נמוך, כאשר הממוצע בתק"ם הוא מנהל 63%-68%. אבל אתם רואים שישנם גם הבדלים בין קבוצות הגיל השונות. כאשר שתי קבוצות הגיל האלה, בין ה-34 ל-60, מבטאות את שביעות הרצון הנמוכה ביותר. אחר כך, פה יש טעות. בשאלה ב-60 שאלנו את האנשים, האם אתה בוחן כעת אפשרות של עזיבה? וכמו שאתם יכולים לראות, ישנו שיעור גבוה יחסית של אנשים שמדווחים שבוחנים כעת אפשרות של עזיבה. מה שמדאיג ביותר זאת העובדה ששתי הקבוצות האלה שוב פעם הן הגבוהות ביותר. כלומר, בדרך כלל בקיבוצים אתה מוצא שהקבוצה הצעירה היא זו שמתחבטת ובוחנת אפשרות של עזיבה. כאן אנחנו רואים את שתי הקבוצות הגיל הביניים. זה כמובן עניין שהוא בעייתי, ואני צריך לקרות בהמשך. שאלה נוספת, האם היה מחליט מחדש להצטרפות לקיבוץ? כלומר, הצגנו כאילו אופציה תיאורטית, אם היית צריך להחליט מחדש, האם אתה בטוח, או שחושב שהיית בוחר בחיי קיבוץ, או שבטוח חושב שלא היית בוחר בחיי קיבוץ, וכאן אתם רואים מחליט מחדש להצטרפות לחיי קיבוץ. שוב פעם, שתי הקבוצות האלה הן נמצאות ברמה הנמוכה יחסית, אם כי אין פה ממש הבדלים בין ה... האם הוא מאמין בעתידו של הקיבוץ? שוב פעם, שיעורים נמוכים יחסית, אגב, כל השיעורים האלה הם הרבה יותר נמוכים מאשר שבממוצע הדתם. האם היה ממליץ לאדם צעיר לבחור בחיים בקיבוץ כחיים ראויים? אתם רואים השיעורים נעים בערך 11%. האם קיבוצי טוב לראות כי הקיבוצים בני גילו? התשובה היא לא. והשאלה האחרונה, הצגנו כאן בעצם בלי כחל וסרק את האופציות השונות של צורות חיים בישראל. כלומר, אמרנו קיבוץ, או מושב שיתופי, או מושב, או יישוב קהילתי, או שכונה בעיר גדולה, או שכונה בעיר קטנה, בקיצור, כל האפשרויות. וכפי שאתם רואים, 28% בחרו בחיי קיבוץ, אבל מקבוצות הגיל הצעירות רק 12% ו-18%. וזה מלמד שרבים מדי במפלסים בעצם אומרים אנחנו לא רוצים להיות חברים בקיבוץ. והשאלה הנשאלת היא, האם הם לא רוצים להיות חברים בקיבוץ, כי אידיאולוגית הם לא רוצים להיות חברים בקיבוץ, כי בעצם אף פעם הם לא רצו להיות חברים בקיבוץ, כי הם בטעות לגמרי נפלו פה, שנולדו פה, או שלא רוצים להיות חברים בקיבוץ, משום שישנה תחושה, אתם יודעים מה, באופן עממי, תחושה של נאצ,
תחושה של אי הצלחה, תחושה של לא מצליחים לזוז, ולכן לא נעים להיות כאן. מתוך העובדה שבכל זאת כל אלה שאומרים שלא היינו רוצים להיות חברים בקיבוץ הם עכשיו חברים בקיבוץ, אני חושב שמותר לפרש את זה לכולם. כלומר, שזה לא משום שאף פעם לא רצו להיות בקיבוץ, אלא משום שבמצב הנוכחי לא נעים להם להיות בקיבוץ. וזה אומר שאם השתנו הדברים, יש סיכוי משמעותי שחברים רבים מאלה שעכשיו אומרים, אבל אנחנו בעצם לא רוצים להיות בקיבוץ, אנחנו פה, אבל אנחנו לא רוצים להיות בקיבוץ, ישנו את עמדותיהם, ישנו את התייחסותם. אני מציע, אי אפשר לדעת, כמובן, כי בשביל לדעת את זה באופן מחקרי, אני צריך להיכנס הרבה יותר לעומק העצמות של כל החברים, ואני לא בטוח שאתם צריכים, מה שחשוב זה המחקר בנושא הזה, כי אתם נפגשים ומשוחחים אחד עם השני. אני חושב שכדאי לאמץ את הגישה האופטימית ולהניח שהחברים האלה הם בעצם חברים פוטנציאליים גם בהמשך. בתנאי שנצליח ביחד, תגידו לעצמכם, לשנות את הדברים שקורים כרגע. קבוצה נוספת של שאלות התייחסה לנושא אחר לגמרי. אנחנו ביקשנו לדעת מהחברים האם או מה הם יעדי האופק, כך קראנו להם, שהם חושבים שחשוב שקיבוץ מפלסים יאמץ לעצמו. מה זה נקרא יעדי אופק? אותם יעדים שכדאי שיושקעו בהם משאבים של כוח אדם, של כסף, של בחירה באנשים המצליחים הטובים ביותר, של עיסוק, של הקדשת שעות דיון להם, במה חשוב. ומנינו שורה של נושאים, ביקשנו מאנשים לומר לנו מה חשוב, מה חשוב ביניהם, וביקשנו מהם לומר לנו מה לדעתם חשוב בעיני בני גילה. ולמה התעניינו בהבחנה הזאת? משום שרצינו לדעת האם הדירוק והדגש שמושם על נושאים שונים בעיני החברים מתאים למה שנתפס בקיבוץ כדימוי של הדברים החשובים בעיני החברים. התשובה היא די מעניינת, לא כל כך קיצונית אגב, כמו שבכמה קיבוצים אחרים, אבל בכל זאת די מעניינת. מה שאתם רואים כאן, יש פה שלושה טורים. הטור הראשון אומר לדעתי, הטור השני אומר לדעת רוב בני גילי, והטור השלישי מדבר על הפער שבין הטור הראשון לטור השני. וכפי שאתם רואים, יש פערים שהם פערים לטובת דעתי ברוב התחומים, פרט לשניים. בכל אותם תשעה תחומים, בתשעה תחומים החבר חושב שהם חשובים יותר מכפי שהוא חושב שחושבים חבריו. יש שני תחומים שהסדר הוא הפוך, שהחבר חושב שרוב בני גילו חושבים שהם מאוד חשובים, הוא חושב שהם קצת פחות חשובים. מה הם שני התחומים האלה? עלייה ברמת חיים, כפי שאתם רואים, הפער הוא כאן במינוס, כן, מינוס 16% הפער, ו-75% מהחברים חושבים שזה חשוב, לעומת 91% מהם שחושבים שכולם חושבים שזה חשוב, והפחתת השוני בין החיים בקיבוץ לחיים שבחברה הסובבת. כאילו שהדימוי בקיבוץ הוא, אנחנו צריכים להיות דומים ככל האפשר לחברה הסובבת. החברים, כן, רק מחציתם חושבים שזה הדבר שחשוב לעשות. אבל הדימוי הוא שכולם חושבים כאן. כמו שאמרתי, כאן הפערים הם קצת פחות קיצוניים מאשר בקיבוצים אחרים, בכמה קיבוצים מצאתי פערים של עד 40%. וזה אומר שני דברים. זה אומר, קודם כל, שבעצם כנראה שהחברים לא דנים אחד עם השני בנושאים האלה. עשינו אותו דבר, לא אראה לכם שלא להעמיס במספר שבין כל כך לא רואים אותם, השוואות לפי ארבע קבוצות גיל, עד גיל 33,
34 עד 45, 46 עד 60 ו-61 ומעלה. וככל שאתה עולה בגיל, הפער בין העמדה של האדם למה שהוא חושב שעמדת בני גילו מצטמצם. הוא עדיין באותו כיוון במה שחיובי חיובי, מה ששלילי שלילי, הפערים הם מתכוון. אבל הוא מצטמצם. ככל שאתה יורד בגיל הוא מתרחב. והפירוש של זה בעיניי הוא שפשוט אנשים בגילים הצעירים מכירים פחות מדי אחד לשני בנושאים האלה. כי אלה נושאים שכנראה לא עומדים על סדר היום הדיוני. אנחנו דנים הרבה בדברים קונקרטיים, אבל מתי היה פעם רשאלנו את עצמנו לשימה אנחנו חיים בקיבוץ? כן? לאיזה כיוון עקרוני אנחנו רוצים להוביל את החיים שלנו? וכיוון שלא מדברים, אז ישנו דימוי. והדימוי ממה הוא נובע? הוא כנראה נובע ממה שבא לידי ביטוי באופן יותר קולני. לאו דווקא רובני, אבל קולני יותר. ואני שואל, גם בכתב שאלתי את זה, האם לא ראוי היה שהתבהרו הדברים האלה במפלסים והתברר לא מהו הדימוי, אלא מהן עמדות החברים למעשה לגבי הכיוונים שראוי שהקיבוץ ילך לקרתם. ואני חושב שאם דיברנו קודם על המנהיגות והקיבוץ, הרי זה בדיוק מה שצריך קודם כל לעשות, להחליט לאן רוצים ללכת. מחיקת חובות. טוב, לבסוף אני רוצה לפני השאלות והערות, אני רוצה להצביע על כמה נושאים קונקרטיים שביקשנו, שהתבקשנו להתייחס אליהם. האחד היה קליטת עלייה, קליטות קליטת עלייה, אלא קליטה בקיבוץ. מה שכאן עשינו, אנחנו ביקשנו מהחברים לציין האם הם מעוניינים או לא מעוניינים בקליטה של חברים נוספים לקיבוץ, ולמעשה הצבנו סדרה של תשובות אפשריות החל מלא מעוניינים לקלוט אף אחד פרט לבני משק מתבגרים, או חלקי קיבוץ, עכשיו נקודה אצלכם הקבוצה הזאת, ומשתיים עד ארבע משפחות והלאה עד כמה שיותר. כן, מתברר ש-85% מהחברים מעוניינים בקליטה כלשהי, לפחות 2-4 משפחות בשנה. אבל צריך לציין שרק 20% מהם אומרים שהם בעצמם מוכנים לעשות ויתורים כלשהם כדי שהקליטה הזאת תצליח. ולכן זה מין קליטה ולא לב בלב. יחד עם זה, לא ברור אם זה עניין שלא ניתן להזיז אותו או שזה עניין שכן ניתן להזיז אותו. כמו כן, הצגנו קבוצות של אוכלוסייה פוטנציאלית לקליטה, החל מאקדמאים אשר רוצים לעסוק בעבודה הקרובה למקצוע, 72% אומרים שרצוי לקנות כאלה, דרך פועלים טובים שאינם משכילים, רק 34%. אומרים שרוצו לקנות כאלה, משפחות עם ילדים קטנים, 90% אומרים שרוצו לקנות ילדים, משפחות כאלה, 83% אומרים מה משפחות מחול עם ילדים קטנים, צעירים ללא רקע תנועתי שעדיין לא למדו במוסדות להשכלה גבוהה, רק 16% רוצים לקנות כאלה, אנשים שאין להם יכולת לעשות תפקידים, אכילם עובדים מסורים, 33% בלבד, עולים חדשים מברית המועצות, 45% וגרים תנועתי ישראלי, 50%. מה שברור הוא שמה שלא רוצים לקלוט, לא רוצים לקלוט קליטה שהיינו יכולים לקלוט את הקליטה לא איכותית. כלומר, לא רוצים לקלוט אנשים שמצטרפים לסידור העבודה ותו לא. אלא רוצים לקלוט אנשים שיכולה להיות תרומה ייחודית לקיבוץ בהיבטים האחרים של חייו. או משפחות, שזה אלה יחידות שלמות, אני מתאר לעצמי שהעניין של הילדים הוא הדבר שהיה חשוב. קבוצה אחרת של שאלות עסקה בעניין חדר האוכל.
שהנושא, אני יודע שהנושא הזה שנוי במחלוקת במפלסים, הוא גם שנוי במחלוקת בתשובות לשאלות. המשך המצב הקיים, רק 27% רוצים שהמצב הקיים יישאר כמו שהוא. אבל מה הפתרון האפשרי, על זה יש ויכוח, למעשה האוכלוסייה מתחלקת לעתים חצי-חצי, לעתים פחות או יותר חצי-חצי, בין האלטרנטיבות השונות, מביטול חלק מהרוחות ועד הפעלת חדר אוכל באופן עצמאי והפעלת כל ידי קבלה חיצוני, או לא, סגירה גם כן, רוב החברים מתנגדים לסגירתו של התמונה שבאה לידי ביטוי בשאלות האלה היא פשוטה לגמרי, פשוט זה נושא שצריך לדון בו ולהגיע לאיזושהי החלטה. אותו דבר שאלנו לגבי הרכב, 65% מהחברים תומכים במתן אפשרות לחברים לקנות רכב במימון פרטי. נשמע מאוד חריג. ומתברר מדוע זה חריג, אני חושב, באמצעות קבוצת השאלות הבאה, כאשר הצבנו כמה אלטרנטיבות נוספות לפתרון בעיית הרכב שאני מבין שהיא לוחצת, שיעורם של אלה שתומכים בקניית הרכב באופן פרטי ירד ל-43%. כלומר, ברגע שאתה מציע הצעות נוספות כגון שילוב הרכב הפעילים וקניית רכב נוסף והקפדה רבה יותר על סידור הרכב וכך הלאה, אז אומרים, אם ככה, אז לא נחוץ לקנות, אז לא נחוץ לתת אפשרות לחברים לקנות רכב פרטי. עכשיו, זה כמובן אפשר להסיק מזה שזה גם דומה בכמה תחומים אחרים. השאלה היא, האם קיימות אלטרנטיבות אחרות מהאלטרנטיבה הקיצונית שלמעשה מחסלת את העיקרון הקיים. אני רואה שפסחתי פה על נושא שלם, הוא הנושא של העמדות כלפי הפרטה, כלפי מתן תגמולים לדיפרנציאלים ועמדות כלפי עבודת חוץ ועבודה שכירה. ובכן, מתברר שרוב החברים מתנגדים להפרטה בנושאים המרכזיים של חינוך ובריאות. אבל רוב החברים תומכים בהפרטה בכל תחום אחר, מאלה שמנים. כמו כן, ובשיעורים גבוהים יותר אפילו מאשר בתק"ם, כמו כן, רוב החברים, כלומר שני שליש, 65%, תומכים בהעסקתם של שכירים בעבודות שחברים לא רוצים למלא, ובמקביל תומכים באותו שיעור של חברים ביציאתם של חברים לעבודות חוץ. כלומר, ורוב החברים תומכים במתן תגמולים דיפרנציאליים להשקעה דיפרנציאלית. כדי להיות מדויק, אני אגיד לכם מהם השיעורים. כן, למשל, 70% תומכים במתן תמורה כספית למי שעובד שעות נוספות. רק 46% בתק"ם תומכים בתק"ם. 65% תומכים במתן תמריצים חומריים לנושא, ככה היה הניסוח, לנושא תפקידים שקשה למצוא להם מועמדים. רק 34% בתק"ם תומכים בתק"ם. 64% תומכים במתן תגמולים בהתאם לתפוקה ולתרומה של החברים. זה לנו מדד דומה בתק"ם. כלומר, תפיסת העולם הקיבוצית של החברים בפלסטינים בכל זאת נמצאת בסקאלה וברצף
במקום די קיצוני יחסית לקיבוצים אחרים. ואני עכשיו רוצה לחזור ולומר, להתייחס עוד פעם למה שאמרתי קודם. אמרתי שאחד הפירושים האפשריים לעובדה שחברים רבים לא רוצים להיות חברים בקיבוץ, היא שבעצם הם לא רוצים בגלל המצב הקיים. קיימת כמובן גם האפשרות האחרת שהם לא רוצים משום שחיי הקיבוץ זה לא החיים שלהם. אבל למרות, והנתונים האלה כאילו מחזקים את העמדה הזאת. אבל אני אומר שלאו דווקא. כאדם שחי בקיבוץ כבר הרבה שנים וככה מתייחס לחיים, תודה, מתייחס לחיים הקיבוצים לא רק כחבר קיבוץ אלא גם כחוקר, גיליתי לא אחת ולא שתיים, אני בטוח שאתם יכולים לחשוב על דוגמאות רבות, איך שהתגובות לא נשמעות הגיוניות לסיטואציות שונות. ויכול להיות שגם כאן המצב כזה, כלומר, המצב הוא כזה שאם ככה, אז שיהיה כבר כמו העיר. נניח, אחת התופעות המעניינות לגבי בני קיבוץ, שהם יוצאים החוצה, היית חושב, הם עוזבים את הקיבוץ, אז הם יהיו איפשהו באמצע. מבחינת תפיסת העולם שלהם, מבחינת ההתנהגות שלהם, מבחינת היחס שלהם לאדם אחר, מבחינת היחס שלהם לציונות, לא. הרבה בני קיבוץ שעוזבים את הקיבוץ, הם נעשים הקצה ההפוך. כביכול, אם עזבתי את הקיבוץ, אז עזבתי הכל. כן, הנה, יש לנו בתמול השלשום, הייתה הדוגמה הקיצונית של הבן הזה מיילונים, שהתברר שהוא היה רוצח סחיר בארצות הברית. מה? ובכן, מאוד יכול להיות שהביטויים שאני כרגע מניתי אותם, שבעצם הם אומרים לא קיבוץ. כי אם אתה לוקח הפרטה מקסימלית, תגמולים דיפרנציאליים מקסימליים, עבודה שכירה מקסימלית, עבודה בחוץ מקסימלית, כל אחד כשלעצמו זה לא שום דבר, אבל כל זה ביחד, זה בעצם החיים שמחוץ לקיבוץ. אז זה כאילו נשמע שאומרים לא קיבוץ. אבל אני רוצה להציע שתתייחסו לזה עד שלא יוכח אחרת, שזוהי תגובה למצב. ואז אם המצב משתנה, יכול להיות שגם העמדות ישתנה. ואני עכשיו מסכם לגמרי ואומר, פתחתי בכך שאמרתי שאין כל ערך לסקר מעין זה, אפילו שזה נשמע מעניין. אין כל ערך לסקר מעין זה, אם זה עניין חד פעמי, שאין צילום אחד וגמר. יש איזה ערך אם אתה עושה פעולה ואחר כך מצלם עוד פעם. ובדיוק כל ההשערות האלה שכרגע אני מעלה, מה יהיה אם הדברים ישתנו, הן אותן השערות שדורשות, מחייבות, בדיקה מחודשת לאחר תקופה זמן, לאחר שיעשה מעשה. והיה והתברר, והדברים משתנים בכיוון אחד, נדע שבעצם השערה מסוג אחד, נניח, הם ישתנו כך שיהיו עוד יותר אנשים שלא ירצו להיות חברים בקיבוץ, או בינתיים כבר זמורדים, סימן שהשערה הזאת